היום אנחנו נאמר מסכת בבקמה דף ה', hey, אנחנו ממשיכים את הלימוד שלנו לשלום חיילים ולהחזרת השבויים ולרפואה כל החולים. Okay, אוקיי, היום אני אשתף מסך, ואנחנו נאמר יחד עם הדף נרווה, כי זה מאוד חשוב, כאילו זה מאוד יעזור בכל מיני דברים, אז כאילו פה ושם לא, אבל רוב השיעור אנחנו נשתמש בדף נרווה. אוקיי, okay, אז אנחנו מתחילים, בעצם ראינו אתמול שיטת רבי יושעיה ושיטת רבי חייא, ולא רק שיש ארבעה ועוד ארבע ארבע מלאכות, שעורבו, מבעי אב אל, יש גם שמחינם שואל, כאילו כל השומרים, כל החמשת הדברים שחייבים עליהם, אם אדם חובר בחברו, כן, התחלנו לדבר על הבדלים אתמול, נכון שבעצם המשנה הזה, אפשר להגיד, זה נזקי ממון, אם לא אומרים שמבעי זה אדם, אם זה אדם, אז נראה הבדל בין אדם שמזיג שור ואדם שמזיג אדם, שזה החובל, ויש שומר חינם שואל וכל זה, שזה אדם שמזיג שור, אבל לא באופן ישיר. אוקיי? ואז בעצם מה שהתחלנו להגיד, למה רבי יושעיה לא אמר כרבי חייא, שהוא הוסיף את כל עניין הגניבה, ועדים זוממים, ואונס ומפת, ומוציא שם, רע, מטעמם, מדמה, מנסח, אוקיי? ונגיע לעוד כמה דברים, אתם רואים שהוספתי משהו בטבלה למטה, נגיע לזה עוד קצת. אז אנחנו בעצם בדיון למה רבי יושעיה לא הוסיף את כל אלו של רבי חייא, ואמרנו בעצם שהוא אמר, אולי נתחיל בעצם לשש שורות מלמטה בדף קודם, למרות שעשינו, אבל זה יכניס אותנו לעניינים. רבי יושעיה, מה יצא עם הלא תנאי אחא, הקמאי רבי קנס הלא קמאי. נכון? הוא לא דיבר על קנס, אמרנו אבל גנב וגזלן זה ממון ולא קנס, כן שוב, מה זה קנס? יש דעות שונות בדיוק איך להגדיר את זה. ובואו נגיד שקנס זה איזשהו תשלום, שזה לא מתאים לנזק שעש, שעשינו, נכון? אז לדוגמה, כפל זה כפול, כן? זה משהו נוסף למה שבעצם אני עשיתי, אני גנבתי משהו, ועכשיו אני צריכה לא, לא רק להחזיר את החפץ, אלא גם משהו נוסף. אז אומרים, כן, למה? אז בקנסה לא כמובן, נכון, מה לגבי גנב וגזלן? זה ממון, אז למה הוא לא הוסיף? ואז הוא אומר, זה הוכלל בתוך שומר חינם, ו, והשואל שבעצם חייבים בגניבה, אז גניבה זה כבר כלול את החצה ולכן הוא לא הוסיף את זה. אז אומרים, רבי חייא, גם אתה, אז למה הוספת? אם כן, ואז אמרנו שהוא חילק בין ממון לדעת אל ידי בהתרה וממון שהגיע לידיו באיסור. הרי שומר חינם ושואל, הממון הגיע לידיו בהתר. רק אחר כך זה הגיע לידיו ביישום. עכשיו נתחיל עם הדף שלנו. עדים זוממים, ממון הוא, okay, כאן יש משהו מעניין. עדים זוממים, okay, שזה כאן ברשימה, מספר 18, אז בעצם, אם נגיד שזה קנס, אז אפשר להסביר למה רבי יושעיה לא הוסיף, כי רבי יושעיה לא דיבר על קנסות. אבל עדים זוממים זה בעצם ממון, למה זה ממון? כי מה, העביר, מה העונש? ועשיתם לו כאשר זמן לעשות להחיב. אם אני... ניסיתי לחייב אותך ב-100 שקל, אז אני חייבת לשלם 100 שקל. אז זה נחשב ממון בעצם, כי הסכום זה בהתאם למה שעשיתי. אז לכן לימי, הוא אמור להוסיף את זה, רבי יושעיה, למה לא? אז אומרים, סבא לה כרבי עקיבא, דאמר, אין משלמים על פי עצמם. הרי הוא סוביל כרבי עקיבא, מה אמר רבי עקיבא? שעד זומם לא משלם על פי עצמו. מה זה אומר לא משלם על פי עצמו? לא משלם על פי עצמו זה בעצם להגיד שאם אני באה, אוקיי, okay, וגם כאן יש הבדל גדול בין ממון לקנס. אם אני מודה בבית דין שעשיתי משהו וזה קשור לקנס, אני לא חייבה להחזיר את הכסף. כאילו, אני בעצם מודה בקנס פתור. כי זה, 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 זה איך שאומרים את זה, מודה בקנס פתור. עכשיו, למה? כי בעצם קנס זה... אם עשיתי משהו לא נכון, ואני חייבת לשלם משהו, כן, משהו שלא קשור, לא בהתאם לנזק שגרמתי. אם זה ממון, אז חייבים להחזיר, נכון? אז רואים, כאילו אומרים שרבי יהושעיה כנראה סבל כרבי עקיבא, שאין משהו מן הפי עצמן זה אומר, אם מודיתי לעת זומם, אני לא חייבת לשלם, אוקיי? Okay? עכשיו, יש עניין מעניין כאן לגבי עת זומם. איך אפשר להגיד שעד זומם זה ממון? הרי מה, יש דין בסיסי, אולי אתם מכירות, אולי לא מכירות בעד זומם, ש... או אפילו אפשר לראות את זה מהפסוק, מה עד זומם משלם כאשר זמם לעשות להחיף, כאשר הוא ניסה לעשות. אז כפי שאמרתי, אני ניסיתי לחייב אותך מהשקל, לפי אהבה מינא של הגמרא זה ממון. עכשיו שואלים, איך אפשר לחשוב שזה ממון? הרי בסופו של דבר, הדין בעד זומם זה רק אם ניסיתי לחייב אותך. אם באמת הצלחתי לחייב אותך, אז אני לא חייבת בעת זומם, אוקיי? אני שיקרתי בביתי, בית דין פסק כפי השקר שלי, ורק אחר כך עוד כאילו התברר, התברר שאני עת זומם, הרי אני לא חייבת במקרה הזה. ולכן זה קצת קשה להגיד שזה באמת נחשב כממון, הרי בסופו של דבר אני לא חייבתי אותך כלום, נכון? ואני חייבת לשלם, אז זה קצת מוזר. אז תוספות בדף הקודם, כשכתוב עדים זוממים, הוא אומר, שערי מפרש דלא צריך באמצע התוספות, דלא צריך להתאמת, דגבי ממון מחייבין עליה בקו החומר, דגבי ממון, אה, לא, סליחה, זה לא התוספות, זה טעות שלי. אוקיי, טוב, אני כבר לא זוכרת איפה הוא... ראיתי את זה, אבל העיקר כאן שיש דעה, חשבתי שזה כאן, אולי אני לא קוראת את זה נכון עכשיו, אה, אה נכון, בהתחלה, פירוש ריבן, אפילו שילם על פי העדים זוממים, חייבים. זה לא שייך בממון כאשר זמם ולא כאשר עשה. אומר הריבה משהו מאוד מעניין. הדין המפורסם שאם חייבתי כבר, כאילו אם את חייבת בדין, אני לא חייבת כי זה כאשר זמם ולא כאשר עשה, זה הדרשה. זה רק לגבי עונש מוות או מלכות, אבל לא לגבי ממון. אם אני חייבתי אותך בשקל, מאה שקל, ואז התברר שאני עד זומם, כן מחייבים אותי. וזאת הייתה הסיבה ש... הגמרא חשבה בהתחלה שזה ממון, אוקיי? בסופו של דבר אומרים, שוב, שלפי רבי יושעי, הסיבה שהוא לא מוסיף את זה למרות שזה ממון, כי הוא לא חושב שזה ממון, אוקיי? הוא סובר כרבי עקיבא שזה קנס. אוקיי, אז עכשיו אומרים, אי סבל לה כרבי עקיבא. אז יש לנו קושי אחר. לנטרי גב נשום. אם כבר אומרים שרבי יהושעיה סבל כרבי עקיבא, אנחנו צריכים להניח שסובל כרבי עקיבא לכל עניין, כי בעצם היו, כמתקופה של רבי עקיבא, היו בעצם הדעות של רבי עקיבא לעומת הדעות של רבי ישמעאל, ואנחנו מניחים שאם הוא הלך כרבי עקיבא בזה, הוא כנראה הלך איתו עד הסוף. ואם כן, צריך היה להוסיף עוד משהו, מה זה? שיש שני דרכים של שור. זאת אומרת, אוקיי, לידי שור דא שור, ולידי שור דא אדם. נכון, דיברנו על ההבדל בין אדם שמזיק אדם ואדם שמזיק כלי, נכון? אז עכשיו הוא אומר, היינו צריכים להפריד בין, הוא היה צריך להוסיף בשתי קטגוריות שונות, שור שמזיק אדם ושור שמזיק שור. למה? תתנן, כי מופיע במשנה. רבי עקיבא אומר, אב תם שחבר בחברו, משלם במותר נזק שלם. תם שחבר באדם, הוא צריך לשלם נזק שלם. זאת אומרת, אוקיי? והוא צריך לשלם במותר נזק שלם. מה זה אומר? טעם שחבר באדם, לפי רבי עקיבא, זה שונה משור, uh, משור טעם שחבר בהימא. בדרך כלל, שור טעם שחבר בהימא חייב חצי נזק. גם שחבר באדם חייב חצי נזק, אבל לרבי עקיבא זה לא נכון. רבי עקיבא אומר, אם השור הזיק אדם, אוקיי? אף טעם שחבל באדם משלם במותר נזק שלם. הוא משלם מגוף הבהמה, נכון, למדנו שיש שתי אפשרויות, או שאני יכולה לשלם מכיסי, לא משנה כמה זה עולה, או לשלם מה, מגוף הבהמה, נכון? אז הוא משלם במותר מה שנשאר מהבהמה, אבל משלם נזק שלם. אז אם הבהמה גרמה נזק לאדם, אז חייבים לשלם נזק שלם ולא חצי נזק. אם כן, זה משהו אחר לגמרי. כן, כמו שאמרנו שהצרורות, כבר זה, אולי זה לא, לא, אני לא אקח את הדוגמה הזאת, אבל בעצם מה שאנחנו עושים, אומרים, יש הבדל לפי רבי עקיבא בין שור מזיק אדם ושור מזיק שור, ולכן היה צריך לשים כי, כי זה הבדל גדול, באחד זה חצי נזק, ואחד זה נזק שלם, וצריך להזכיר כל אחד בנפרד, ורבי יושע לא הוסיף את זה, כן? יש לו רק שור, אין לו שור שמזיק אדם ושור שמזיק הבהמה או כלי. אז אומרים, התוורי רבי עקיבא לגזיזה. אה, אל דאג, רבי עקיבא כבר החליש את טענתו. Okay? תברי זה שבר, לגזי זה, יש פירושים שונים מה זה בדיוק לגזי זה, אולי את האגרוף, כאילו הוא, הוא שבר את האגרוף, כאילו הוא עומד חזק בעמדתו ואז החליש. דתניא, ואז בעצם ברגע שהוא מחליש את זה, אז זה כבר לא כזה חזק ושונה מה, מהשור טעם הרגיל. איך? דתניא רבי עקיבא אומר, יכול אף פעם שחבל באדם לשלם מן העלייה. תלמוד לומר, יעשה לו מגוף הוא משלם, ואין הוא משלם מן העלייה. Okay, מה זה יעשה לו? בואו נקרא את זה קודם. או בן ייגח או בת ייגח, okay, זה בקטע שמדבר על שור המזיק אדם, כי משפט הזה יעשה לו. עכשיו מהלא, יעשה לו, כי משפט הזה יעשה לו, זה יכול לדבר על השור. מה זה אומר? שהתשלום בא רק מהשור. עכשיו, יכול להיות ששור יזק אדם, והנזק השלם, הכל יצא מהשור בעצמו. אבל אם משלמים מגופו, הרבה פעמים השווי של השור זה, ואם ניקח את השווי של השור, זה אפילו לא מגיע לנזק שלם, ואולי זה יותר מגיע לחצי נזק. ואם כן, זה העניין שהוא משלם מגופו ולא מנהל עלייה, לכן... אין כזה הבדל בין שור מזיק אדם לשור מזיק בהמה, כי אפילו אם שור שמזיק אדם צריך לשלם נזק שלם, בגלל שהוא משלם מגוף הבאמה, הרבה פעמים אין מספיק לגוף הבאמה להגיע לנזק שלם. ואם כן, זה לא כזה שונה. זה תירוץ לא הכי חזק, כי באמת זה עדיין שונה, ויכול להיות שזה יגיע לנזק שלם, ועדיין זה נשמע כמשהו אחר, אבל מה שהם מנסים, שוב, לפעמים שמים אותם בפינה והם צריכים לצאת איכשהו, אז בואו נתחיל ונעשה חזרה מה עשינו, ראינו שלפי עדים זוממים רואים זה שרבי יהושע לא הזכיר את זה, הוא ראה את זה כקנס ולא כממון, כאילו כנראה יש שתי דרכים איך לראות עדים זוממים, ולכן הוא לא הזכיר את זה ברשימה, אם כן, הוא לא, מה? אם כן הוא הולך כרבי עקיבא בכל עניין, עכשיו רבי עקיבא בכל עניין, אם כן הוא היה צריך לרשום, שור מזיק אדם, שור מזיק שור, כי אחד חצי נזק, אחד נזק שלם. בסופו של דבר אומרים, בגלל שהנזק השלם משלם מגוף הבהמה, ולפעמים אפילו לא מגיעים ליותר מחצי נזק, אז בגלל זה לא הכניס את זה ברשימה. אוקיי, okay. שוב, לא הכי משכנע. אבל בואו נמשיך. האונס והמפתה והמוציא שמר, דממונה היא, ליטנא. עכשיו, אונס, מפתה ומוציא שמר זה קצת מוזר, זה קנס, זה לא ממון. אבל מה? מי אונס אישה, מפתה, או מוציא שם רע, או האמת היא זה לא מוציא שם רע, זה לא קשור למוציא שם רע, רק קשור לאונס ומפתה, זה פשוט נכנס לכאן לפי המפרשים כי זה שלישייה כזאת, את פשוט נכניסו, אבל זה עיקר האונס והמפתה. לפעמים באונס ומפתה הרבה פעמים יש לא רק הקנס, אלא הוא גם גורם לנזק, הוא גם גורם לבושת, הוא גם גורם, כאילו יש כל מיני צער האישה, נכון? אז אם כן, הם אומרים, כל הדברים האלו הם ממון, יש תשלומי ממון בגבי אונס ומפת ומוציא שמר. אז בואו נחזור לרשימה, אוקיי, נפתח תחת הזה, ומה אנחנו רואים כאן? שיש לנו, כן, אונס ומפת ומוציא שמר, זה לא תחת רבי יושעיה, נכון? והסיבה, בגלל שזה קנס, אבל עכשיו אומרים, רגע, זה גם ממון, לא? אז אומרים, אם כן, זה היה אמור להיות ברשימה. אז אומרים, מה נפשך? לא, לא, לא. אפשר להגיד את זה ככה, אוקיי? יש לי בסוגריים אי נזק, תענה לי. אם מדובר על הנזק, זה כבר למדנו נזק, אוקיי? זה ברשימה, כן? זה במספר, זה מספר תשע ברשימה, שכן היה כלוא ברבי יושען, אוקיי? אבל יש כאלה שמורידים את זה, כי בעצם הנזק באונס ומופתע זה פגם, ונגיע לפגם עוד דקה. אז לכן זה בסוגריים, ויש להוריד את המילים האלה. אי צער, תענה לי. אי בושת תמלה, אי פגם היינו נזק. אז בעצם אומרים, אם נדבר על כך שבאונס מפתום או, יש גם נזק, כן, יש um, צער, בושת, שצריך לשלם, והם תשלומי ממון ולא תשלומי קנס, הרי בסדר, לא צריך להוסיף אונס מפתום לרשימה, כי זה כבר כלול בנזק, צער ובושת, אוקיי? כאילו הם כבר... למספרים, תשע, עשר ושלוש עשרה. עכשיו, בואו נמשיך הלאה. המ... ואם, ומה ילך למהמר, מה נשאר? קנסה, בקנסה, לא כמה יראה. כאילו, כל שאר התשלומים באונס ובפת"י, שלא הזכרנו קודם בזה של רבי ישעיה, זה קנס, ושוב, אם זה קנס, לא ברשימה לפי רבי ישעיה. כי שוב, מה אמר רבי ישעיה? הרשימה הזו זה רשימה של ממונות של אדם חייב, ולא קנסה. המטמא והמדמה והמנסך. דממון הוא ליטני. עכשיו, מי שמטמא את ה... כן, אני אטמא את הדברים שלך. זה, זה כן, אני, אני בעצם לוקחת את התרומה שלך ומטמא, ועכשיו זה, זה הפסד בשבילך. אני צריכה להשלים את ההפסד, זה ממון. כן, מה זה אם לא ממון? <coughs> אז שוב, כנ"ל לגבי מדמה ומנסך. אני בעצם הורסת את מה שיש לך. אז ליטני, למה זה לא מופיע? אז שוב יגידו מה נפשך, מה זה מה נפשך, מה נפשך זה, איך שנסתכל על זה. אי-הזק שאינו ניכר שמי הזק, אוקיי, זה מזכיר לנו את המחלוקת בדף הראשון של הבבא בתרא, של הסיגר הראשונה, שבעצם אם יש נזק שלא ניכר, לדוגמה, אני מתאמת את התרומה שלך, אי אפשר לראות שזה תרומה בעצם, נכון? זה, זה בדיוק אותו דבר כמו שהיה קודם. זה נראה, כן, אוכל, ועכשיו זה נראה אוכל. מה זה משנה שכן, מתי אבל לא רואים את הנס, כן? לעומת אם הבהמה דורכת על התבואה שלך, זה הורס את התבואה, רואים את הנס. אז עכשיו יש ויכוח האם היזק שאינו ניכר שלא רואים את זה, האם זה נחשב נזק עולם? אז בואו נראה, לפי שני הצדדים, זה לא אמור, כן זה אמור, זה בואו נראה, okay? זה לא אמור להיות ברשימה לפי רבי יושע. אי-הזק שאינו ניכר שמי הזק, אם זה נחשב נזק, השטן אלי נזק. אז זה כלול בתוך הנזק שכבר הזכרנו. אי-הזק שאינו ניכר לא שמי הזק, אם אנחנו אומרים שזה לא נזק, אז אם כן, אם זה לא נחשב נזק ואני חייבת לפצות אותך, אז מה זה יכול להיות? זה לא ממון, זה קנס. אז הבה לקנס הוא בקנס, הלא כמה ירי, ושוב, זה מחזיר אותנו לתשובה שאנחנו חוזרים עליה שוב ושוב, שקנס ש... זה לא ברשימה של רבי הושע. אוקיי, okay, אז אם כן, זה שרבי חייא הכניסה אותם לרשימה, אולי אפשר ללמוד מה הוא חושב לגבי המחלוקת הבסיסית הזאת, הזק שאינו נראה נחשב הזק או לא. מה נגיד? למה כסבר רבי חייא, הזק שאינו נראה לא שמי הזק. למה? תאי שמי הזק. אם אנחנו נגיד שזה נזק, אז כבר רשום נזק למעלה, נכון? התנה לנזק, ואם כן, אין שום צורך לכתוב את זה פעמיים, נכון? אז שוב. אם אנחנו נגיד שהזק שאינו נקרא זה נזק, אז זה כאן במספר תשע, ואז אין צורך לרבי חייא להזכיר את זה כ-22, 23, 24. אז אומרים לו, זה לא מוכיח כלום. כי תנא הזקת דמינקרא ותנא הזקת דלומינקרא. אפשר להגיד, רבי חייא רצה להכניס, כאילו הוא פשוט פיצר בין שניהם, למעלה הוא דיבר על נזק שנראה. ולמטה ב-22, 23, 24, הוא הזכיר דוגמאות של הזק שאינו ניכר. ופשוט, זה הכל קטגוריה אחת, אבל אפשר לחלק את זה לשניים. אוקיי, okay, שזה מה שעשינו מקודם בכל מיני עניינים, נכון? אדם המזיק בממונו כשזה בא לידו באיסור, ולעומת כשזה בא לידיו בהיתר, נכון? אז כאלה דברים, אז בגלל זה. אוקיי, עכשיו, זה הסוף של החלק הזה בדיון, שניסינו להבין למה תנקמה. לא, כאילו למה ההצנה של המשנה שלנו לא סבר כרבי יושעיה, זה עשינו אתמול, וכאן יש כל החילוקים, כאילו מה נכנס שכה ומה, ואז עברנו ללמה דווקא רבי יושעיה לא הזכיר את כל אלו של רבי חייא. עכשיו אומרים כך, יש לנו הנחה, המשנה דיברה על ארבעה עבור מזיקים, רבי יושעיה אמר 13 ו... ורבי חייא אמר 24, עכשיו, אם כן, כל אחד היה יכול לרשום רשימה למה הוא נתן מספרים. עכשיו, אנחנו יודעים שנתנו שנ... מספרים כדי לזכור את הדברים, אבל הגמרא תמיד בהנחה שאם מישהו כותב מספר, הוא רוצה להגיד רק זה ולא משהו נוסף. אז בשלמה לטנא דידא, אוקיי, הטנא של המשנה זה די ברור למה הוא אמר ארבעה? כי טנא מניינא למעוטי דרבי יושעיה. כי הוא רוצה להגיד רק ארבעה ולא השלוש עשרה של רבי יושעיה, או לא העשרים וארבע של רבי יחיא. רבי יושעיה טנא מניינא למעוטי דרבי יחיא. הוא די ברור שהוא אמר 13 ולא 24 כמו רבי חייא. אלא מניין את דרבי חייא למיעוטי מה? למה בא ה 24 של רבי חייא? למה זה בא למעט בעצם? כי הוא הסוף. אז הוא פשוט יכול להגיד, בואו נוסיף עוד כאלה לרשימה, בלי להזכיר מספר. אז אומרים למיעוטי מוסר או מפגר. מה זה מוסר ומה זה מפגר? מוסר זה בואו נגיד שאת לא משלמת מיסים ואף אחד לא יודע מזה ואני מוסרת אותך לרשויות ואני אומרת לרשויות, את יודעת שכאילו החברה שלי לא, לא משלמת מיסים ואז הם באים אלייך, כן, וגורמים לך לשלם עכשיו, אולי זה משהו שאת היית אמורה לשלם אז אולי זה לא בדיוק בסדר אבל בואו נגיד שאנחנו תחת שלטון אכזרי והם גובים דברים לא בהתאם או לא משנה מה ואת לא עשית ואני מוסרת, כן? Okay? זה מוסר מפגל, זה שאני בעצם לוקחת קורבן, אני הכהן, עושה את עבודה במקדש, ותוך כדי שאני שוחטת את הבהמה, או אני זורקת את הדם, יש לי מחשבה שאחת מהעבודות אני אעשה מחוץ לזמן ומחוץ למקום, אוקיי? Okay, במקום, מחוץ למקדש אני חושבת שאני אעשה את זה, ואיזושהי מחשבה שגורמת לפסול ל... בקורבן. אם כן, אני מחייבת את הבעלים של הקורבן להביא עוד קורבן בעצם, אוקיי? Okay? אז זה הפסד. אני אומר בהמשך שדווקא כהן אחראי לפצות ברוב המקרים, אבל כרגע הם... זה כאילו נשמע שלא. עכשיו, בשלמה מפגל בקודשם לא מהר, אוקיי? Okay. למה הוא לא הכניס... או, oh, אז עכשיו אומרים, כן, הוא בן, סליחה, אני דילגתי, למיעוט המוסר מפגל. זה שני מקרים, שאני גורמת נזק, שלא ברשימה. אז עכשיו השאלה, אבל ליבני, כאילו... למה הוא לא הכניס אותם לרשימה? כאן אנחנו ממש בסוף הטבלה כאן. בשלמה מפגר בקודשם לא קמיירי. אפשר להגיד בפשטות. המשנה פשוט לא דיברה על נושאי קודשים, כן? לא ראינו שום דבר כאן בקשר לקורבנות. אז זה די פשוט, אפשר להגיד, זה לא הנושא. נזק בקורבנות זה משהו אחר. אלא מוסר, מאיתיים הלא תאנן. למה לא כתוב מוסר? שאני מוסר דדיבורה ובדיבורה לא קמיירי. אנחנו לא מדברים כאן על נזק שנעשה על ידי דיבור, אוקיי? Okay? מוסר זה מישהו שאיך גרמתי לנזק? אני דיברתי לרשויות. אוקיי, okay. זה לא בדיוק נכון. מה, אין לנו משהו שקשור לדיבור? בואו נראה. והמוציא שם רע, זה דיבור ראו וקטני, אוקיי? מוציא שם רע, ברור, זה בדיבור, מה עשה הבעל? הוא בעצם בא לביתים וטען, כאילו הכל על פי הדיבור שלו, שאשתו לא היו לה בתולים, כן? אחרי הלילה הראשונה, וקטני, וזה ברשימה. אז אומרים, אה, זה שונה, דיבור רדיעי בין מעש. יש מעשי. יש מעשה הקשור לדיבור הזה. המוציא שם לא יכול ללכת לבית דין אם הוא לא קיים יחסים עם האישה. אז יש מעשה הקשור לטעון, לטענה שלו. זה לא בדיוק שהמעשה הוא העבירה כאן, אבל המעשה קשור, ואם כן יש מעשה קשור. אוקיי, יש עוד אחד שרק קשור לדיבור. אם נגיד ששוב, רבי חייא לא הכניס מוסר, כי זה עבירה בדיבור, גם עדים זוממים, דיבור דלפי מעשהו, אוקיי, okay? אז, וקטנה, וזה מופיע. אז מה אומרים? כן, זה קלאסי, עדים זוממים זה, כן, על ידי דיבור. אז, התמאף אגב דלפי מעשה, רחמנה קריה מעשה. זה מאוד מעניין, ומאוד מעניין כי כשנגיע ל... אפילו המפרשים לא מבינים את זה בדיוק, כי כשמגיעים, כשנגיע לעדים זוממים, אנחנו נראה ש... כל העניין של עד זומם, אחד מהדברים, זה שלב שאין בו מעשה, ובכל אופן מקבלים מלכות. בדרך כלל לאו שאין בו מעשה לא מקבלים מלכות, ועדים זוממים זה קלאסי, לאו שאין בו מעשה, אבל אומרים, למרות שאין בו מעשה, התורה רחמנה קר יהיה מעשה. דרכי ועשיתם לו כאשר זמם לעשות לאחיו. בגלל שכתוב שעושים לו כאשר הוא זמם לעשות לאחיו, אז זה כאילו שיש עשייה כאן, כאילו שיש מעשה. התורה הזכירה, כאן יש חריג, ואולי זה, זאת הסיבה שזה חריג בלאו שאין בו מעשה, אולי נגיד את זה. כל שלב שאין בו מעשה, אבל התורה כאילו אמרה שלעשה. אוקיי, אז מה עשינו בינתיים היום? עברנו על למה רבי יהושע לא אמר כרבי חייא, למה הוא לא הכניס את כל אלו רשימה, עברנו כאילו אחד-אחד או קבוצה-קבוצה, ואז בעצם עסקנו בשאלה למה כל אחד נתן מספר. נתן כמה לא כרבי יהושע. רבי יהושע לא כרבי חייא, ורבי חייא לא כ... שני עניינים נוספים של נזק, שלא ברשימה, אחד קשור לקודשים, אחד דיבור בלבד. בישלמה לטענה דידן, טענה אבות, מכלל דאיכא תולדות. עוד שאלה על שלושת הדירות, אוקיי? אבל לא בדיוק שאלה על כולם. נגיד, לפי המשנה שלנו זה די ברור למה קראו להם אבות. כי אבות ויש תולדות, למדנו, כן? אוקיי? מה זה תולדה דרגע, ומה זה תולדה דשן, מה זה תולדות, כן? לכולם יש תולדות. אלא לרבי חייב ורבי ישעיה, אבות מכלל דאי כתולדות, אבל תולדותיהן, מה הן יהיו? אבל הם גם קראו להם תולדות, ואין תולדות לדוגמה נזק, צער, ריפוי, אין תולדה לאונס, מפתה, כן? זה לא דברים שיש תולדות בכלל. אז למה קראו להם אבות? אז אמר רבי יפה הוא כולם כאבות לשלם ממיטב. למה קראו להם אבות? כי רצו שנבין שהדין שלהם כמו האבות, שלמדנו כאילו במשנה, שהם משלמים ממיטב הארץ, נכון? שזה שוב, אני יכולה לשלם מהבהמה, אבל אם אני משלמת מקרקע בעצם, אז אני חייבת לשלם מהקרקע הכי טובה שיש. אז מה הייתה עם מה? אז עכשיו, איך לומדים? אז המילה אבות, לפי הדעות האחרות, רבי יושעי ורבי חי, זה לא כי יש תולדות, זה כדי לקשר אותם לאבות הנזכרות במשנה, ולהגיד שבעצם הם כמותם. עכשיו, יש משהו שלא נראה את הכל. בפנים עכשיו, okay, כאן זה רק ההמשך, עכשיו נגיע למשפט הבא. אוקיי, מי טיימה, איך אנחנו יודעים שמשלמים ממיטב הארץ? אטיה תחת נתינה ישלם כסף. זה ארבעה מילים, okay, אנחנו, אני לא אפתח את כל 24 הפסוקים כאן, כי זה ייקח יותר מדי זמן, מי שרוצה יכולה ללכת להסתכל ברש"י על כל הפסוקים כאן, אבל בעצם יש לנו, באבות נזיקין הרשומים במשנה, אוקיי? Okay? גם בשור שנגח שור, בשמות פרק כא פסוק ל"ו, בשור שנגח עבד, פסוק ל"ב באותו פרק, בשן ורגע, שבשמות כב פסוק ד', ובבור שזה פרק כא פסוק ל"ג, מופיעים ארבעת המילים האלה. אוקיי? Okay? בפסוק הראשון ישלם שור תחת השור, בפסוק עם העבד, כסף שלושים שקלים ייתן לאדוניו, זה נתינה. בשיין ורגל כתוב, וזה איפה שמופיע ממש הדין, מיטב שדה ומיטב כמו ישלם, יש את הלשלם, והמילה כסף מופיע בבעל הבו ישלם, כסף ישיב לבעליו, אוקיי? Okay? אז ארבעת המילים האלו מופיעים בפסוקים האלו, שאנחנו כבר בהנחה בגלל הפסוק בשיין ורגל, ומשם לומדים לכל השאר שבארבעה ונזיקין הרשומים במשנה שלנו משלמים ממיטב הארץ, באים רבי יהושע ורבי חייא ושניהם לומדים, שכל שאר הדברים ברשימה, אוקיי, okay, כל ה-24, כאילו כל ה-20 הנוספים לארבעה אלו, בכל אחד מהם מופיע או המילה תחת, או איזשהו שורש של, כאילו מילה של נתינה, או תשלום ישלם, או כסף. ומשם הם לומדים בגזרה שווה, שבגלל שאלו משלמים ממיטב כספו, גם כל השאר משלמים ממיטב כספו, אוקיי? Okay, זה ה... זה ארבעת המילים האלו, תחת נתינה ישלם כסף, שזה הרבה יותר מארבעת המילים האלו, כי פשוט צריכים לעבור אחד-אחד. אם אחד, יש לכם שוטנשטין, יש רשימה איזה פסוק, וכאילו איפה אפשר למצוא כל פסוק, ומה המילה, אם לא מביאים גם את כל הפסוק, אבל מה המילה שמופיע בקטע הזה. אוקיי? אז זה החלק של ה... אז זה בעצם עונה על השאלה, למה קראו רבי חייא ורבי יהושע האבות, כי רצו להגיד, הם כמו האבות שמשלמים למיטב הארץ, גם הם. עכשיו חוזרים למשנה, ורוצים להבין, לא הרי אשור כהרי המראה. Okay, יוצאים עכשיו מרבי חייא, רבי ישעיה, ואיתנו. והמשנה שלנו, אוקיי, okay, מהכמה אבות מלאכות יש? רציתי רק להזכיר נושא אחד. זה שרבי יהושעיה וגם רבי חייא בעצם הכניסו את השומרים לתמונה, יש ויכוח בדיוק לגבי השומרים. כי השומרים, האם הייתם שמות שומרים בקטגוריה של נזק? כן, זה, זה לא בדיוק נזק. כן, זה יותר מישהו נתן לי משהו לשמור, וזה יותר תחת השם אחריות בעצם, כן, שאדם אחראי על משהו ואז הוא מתרשר באחריות שלו על החפץ שהוא אמור לשמור. מצד שני, נזק זה, זה קצת, כן, זה הולך יחד עם חוסר אחריות, ובעצם עם ה... במחשבה שנייה השבוע יצא אתמול, של חברת יפית קליימר, אחרי... קצת פסק זמן היא חזרה לעניינים ועכשיו יש לנו ב, באתר אז מי שלא הקשיבה זה מאוד מעניין היא דיברה בכלל כאילו האמת שכל הנושא של כל המסכת שלנו וגם באמת סדר נזיקין זה על אחריות האדם המעשיו okay? כאילו אנחנו אחראיים בעצם ולכן כאילו אפשר להחשיב שומרים כדין אחריות, אבל העיקר זה לא, כאילו, האם הייתי מספיק אחראי, אבל האם גרמתי נזק לחוסר האחריות שלי. ובעיקרון זה נושא מאוד מעניין לגבי אחריות האדם, במיוחד נדבר על זה כשנגיע לאדם מורה לעולם, ועוד כמה, בואו כשבועיים, כשבועיים מהיום, שבועיים וחצי, אבל בכלל, כאילו, זה שאני אחראי על הבהמות שלי, ואני אחראי על הרכוש שלי, ועל האש, ועל כל זה, זה נושא מאוד חשוב של אחריות, ואם רוצים להעמיק יותר בפן המחשבתי של העניין של אחריות, אז תקשיבו לשיעור הקצר של הרבנית יפיד. אוקיי, עכשיו אממ, נחזור למשנה. לא הרי השור, כהרי המוות. עכשיו רוצים לדעת, ובאמת דיברנו על זה אתמול כבר, למה הזכירו זה לא כזה, וזה לא כזה, וזה לא כזה, כאילו, מה, למה היו צריכים לפרט את ההבדלים? אז נראה כמה גישות. כאן. אז קודם, למה לא, כן, לא הרי אשור כראי המבעה ולא הרי המבעה כראי אשור, זה אחד על אחד, נכון? אחר כך זה שניים לעומת אחד, או שלושה לעומת אחד. אבל בהתחלה זה אחד מול אחד. מאי כמה? למה המשנה הוסיפה את זה? מה הם רוצים ללמד? אמר רב סביב משמיד דרבה, הכי כמה? לכתב רחמן אחדה ותתי אידך מיני. אדר אמר, חדה מפדה לא אקיה. כאילו הם אומרים, וזה משהו שאנחנו תמיד לומדים, שמה שנקרא בניין אב, אולי היינו חושבים שהיה אפשר לבנות אב מאחד לשני, בואו נלך לטבלה האחרונה בדף, אוקיי? Okay? היה אפשר לכתוב קרן, והיה אפשר לומר מזה שאין, כן, אנחנו בעיקרון עכשיו מדברים, למרות שזה ארבעה אבות נזיקים, בעיקרון אנחנו מדברים על קרן שן רגע, בור ואש, כי זה שילוב בין המשנה כן, לברייתא. אז עכשיו, אם יש לנו אבות אלו, בעצם יש כוונה בקרן, זה מיוחד כי כוונתו להזיק, ולכן אי אפשר ללמוד את השאר. בשן יש הנאה, ברגל הזיק המצוי, בבור תחילת לה... תעשייתה להזיק, ובאש כוח אחר מורה מורע. כל אחד יש משהו ייחודי, שבגלל זה אי אפשר היה ללמוד אחד מהשני. ולכן היה חשוב למשנה להגיד, זה שונה מזה, וזה שונה מזה, וזה שונה מזה, אי אפשר היה ללמוד אחד מהשני. עכשיו, עוברים למשפט הבא, ולא זה וזה שיש במוחחיים, כן, הש... כן, ה... השור ומבעה שונים מאש. Okay? איך הם שונים מאש? כי הם, יש בהם רוח חיים בשור ומבעה, ואש אין ברוח חיים. עכשיו שוב, מבעה יש שתי אפשריות, או שזה אדם או שזה שם, אבל לא משנה כרגע. אז מאיקה אמר. למה היה צריך להוסיף את זה? ברגע שאמרו אי אפשר למועד לך מהשני, אז למה צריך להגיד גם שניים שונים מאחד? רבא רב אשר שם שמי דרבא, שימו לב, גם רב זווית דיבר בשם רבה, וגם רב אשר שדיבר בשם רבה, זה יהיה חשוב בהמשל. הכי כמה, עכשיו רואים לעמוד ב', רואים שם עמוד ב', מאוד קצר. לכתוב רחמנה תרתי וטיתא אידך מינאיו. אבא האבא מינאי תא, כאילו היינו חושבים שאולי היינו יכולים ללמוד משור ומבא ביחד. נכון שאי אפשר ללמוד משור למבא, וממבא לשור, ומאש לשור וכולי, כי כל אחד יש חומרה מיוחדת. אבל אם רק היה שור במדעה, אולי היינו יכולים ללמוד אש. ולכן הדר אמר חד מיתרתי לו עד ולכן הגמרא, המשנה הייתה צריכה להגיד, לא, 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 לא. לא. שני אלו יש רוח חיים, ובגלל זה אולי חייבים. ולא היינו יכולים ללמוד אש, כי שם אין רוח חיים, אז אולי לא חייבים. אוקיי? ולכן צריך לשים אש בנפרד. עכשיו, אוקיי, okay, למה דף מאוד ארוך? כי המפרשים ארוכים כאן, okay, ולכן יצא דף מראה קצר, אבל עם הרבה פרשנות, וכאן שמתי בטבלה את מה שרש"י מסביר כאן. אוקיי, okay, מה היינו, אנחנו צריכים להבין מה הרב אמינא, למה חשבו שאם היה שיעור ומבעה ביחד, היינו יכולים לומר משניים לגבי אש. אז ככה, אם עשיתי את זה בטבלה, בצורה של טבלה, אם נקשה... זה שאי אפשר, כי מה לקרן שכן כוונתו להזיק? הרי יש חומרה מיוחדת בקרן, כמו שדיברנו מקודם. אבל ליקלמי מרשין תוכיח. ומה לשין שיש הנעה להזיק קרן יוכיח? זאת אומרת, אם ניקח את שניים ביחד, נראה שזה לא עניין של כוונה להזיק, וזה לא עניין של הנאה להזיק, שגורם לחיוב. כי לכל אחד יש אחד ואין לשני. אז זה ששניהם חייבים, כל אחד בעצם מנטרל את השני. ולפי רב שאמר, מה באיזה אדם, אוקיי? Okay, כי זה היה לפי זה שמבע זה שם. אם מבע זה אדם, תהיה תהיה אני פשוט קוראת מהמילים של רש"י, שמתי אותם כאן בתוך הטבלון. כי פרקט מאי לשור שכן כוונתו להזיק, תאמר באש, כאילו כן ששור כוונתו להזיק, אז אפשר להגיד, כן, אולי בגלל זה, לא באש, כי אין כוונה להזיק באש, אבל אדם יוכיח, כאילו שוב, כי יש שור ומבעה, אז אם מבע זה אדם, אדם יוכיח. כי אפילו אם אין כוונתו להזיק, הוא חייב, כי אדם חייב, בין מועד ב... כי האדם הוא על עולם, בין אר ובין ישן. אפילו אם האדם לא התכוון להזיק, הוא חייב. ומה לאדם שכן חייב בארבעה דברים? הרי יש חומרה באדם, אבל שור יוכיח. ושוב, אנחנו כל אחד מנטרל את השני. אז אם השילוב בין שור ומבה, איך שנביא מבה? אם זה אדם או אם זה שור, אם זה שם, בעצם אנחנו יכולים ללמוד. מהצד השווה שבשניהם, שזה מה, הצד השווה שבהם, שדרכן להזיק ושמיעתן עליך, אז אף אני אביא אש. וזאת הייתה האהבה מינא של הגמרא. שבעצם רב משרשיא אומר, אם לא היינו כותבים ששור ומבאה יש בהם רוח חיים ואש אין בו רוח חיים, היינו יכולים לומר מהצד השווה שבהם, שדרכן להזיק ושמיעתן עליך, גם אש. ואז לא היה צורך להזכיר את זה בנפרד, ולכן המשנה אומרת, אבל רגע, בגלל שאלו הם רוח חיים, וזה לא הם רוח חיים, אי אפשר ללמוד אחד מהשני, ולכן היה צורך להזכיר הכל. אז בעצם מה שעשינו בשני הקטעים האחרונים, הסברנו למה המשנה הייתה צריכה להגיד, זה שונה מזה, וזה שונה מזה, וזה יש לזה ייחודי, וזה ייחודי, כל אחד ייחודי, ולכן היה צורך להזכיר כל אחד, כי לא היינו יכולים ללמוד אחד מהשני. שוב, אתה, למה, ראה, למה חשבו בהתחלה שאולי היה אפשר להבין, ללמוד אחד מהשני, ובסוף דוחים. זה הגישה עד עכשיו, שניהם. כאילו שני הקצאים על האחד מול אחד ושניים מול אחד, הכל לפי איזשהו רב שאמר בשם רבה. עכשיו, אמר רבה, אבל רבה ציטטת את רבה בעצמו שאומר משהו אחר. זה מאוד מעניין. כנראה היו גרסאות שונות או במאמר רבה שהוא אומר בדיוק ההבד. וכאן אנחנו עוברים בדף נובע כאן להמשך. וכולו כי בור ביניו, את יקור במה הצד. לבר מכם. בואו נתחיל ונסביר. אם היה בור בלבד, היינו יכולים ללמוד את כל השאר, אוקיי? Okay, בבמי הצד, כן? כאילו זה, חוץ מקרן. Okay, קרן זה שונה. למה? משום דאיק על המפרח, מה לכולו שכן מועדים מתחילתן? הרי כל השאר הם מועדים מההתחלה. קרן, יש לחלק בין שור תם ושור מועד. אז בגלל שיש שור תם, ושור מועד, אי אפשר היה ללמוד קרן מכל השאר, כי זה דין יותר קר. כן, ואם כן, אולי לא היינו חייבים. ולמד אמר, אדרבה, עד קרן עדיפה שכוונתו להזית, אפילו קרן נעמי עטיה. ואם נגיד שקרן לא, זה חמור, בגלל שיש כוונה להזית, אז באמת היה אפשר לומר מבור לכל השאר. עכשיו, למה? כי לבור יש כולה, אוקיי? וכאן שמתי בטבלה, גם כאן יש רש"י ארוך כאן, אבל בואו אני, אני אגיד את זה בתמצית. מבור יש כולה, מה כולה של בור? בור זה סטטי, נכון? אין דרכו ללך ולהזיק. ואם אנחנו אומרים, בגלל שאין דרכו ללך ולהזיק, ובכל אופן זה חייב, היה אפשר ללמוד בעצם לגבי כולם. ואפילו אם נגיד, אוקיי, okay, ש... אבל קרן, כן, יש את ה... יש חומרה בבור. אפילו אם נגיד, מה חומרה בבור שדיברנו מקודם, שתחילת עשייתו להזיק. אבל אפשר להוכיח מכל אחד, לדוגמה מקרן, ש... אבל יש חומרה אחרת, כוונה להזיק. אז בעצם אפשר לנטרל את החומרה הזאת ולהישאר עם הקולה ולהגיד אבל אין דרך כלל איך הוא להזיק ובכל איבם חייבים אז שוב, אם ניקח, בוא נגיד שניקח בור וקרן ביחד שזה בעצם מה שגמר הציע במהלך הראשון היה אפשר להגיד, אוקיי, זה שתחילת עשייתו להזיק זה לא מה שמחייב כי בקרן אין את זה, בקרן יש חומרה אחרת כוונתו להזיק וזה, כן, אין בכל השאר אבל זה לא משנה כי זה מנטרל את זה, מה הצו השווה שבהם? שדרכן להזיק ושמיר הצן עליך ומשם מברור וקרן ביחד, היינו יכולים ללמוד לכל השאר, אוקיי? Okay? ואם נגיד שקרן, כן, אז זה העניין, שאם נגיד שקרן עדיף, כן, אפילו קרן נמי עטיה, בעצם היינו יכולים ללמוד או מברור וכולם, או מהשילוב של בור וקרן לגבי כל השאר. ולכן, לפי רבה, יש לנו קושי. אם כן, מה הקושי? אם זה באמת נכון, אז, um, אז אלא למה הלכתה כתבינו רחמן על הלכותיהן? עד עכשיו, עד שהגענו לרבה, עכשיו חשבנו שכל הסיבה שכתוב, כן, לא זה בזה, כן, לא הרי השור כהרי המבא, ולא זה בזה שיש במוחים, זה כדי להגיד, אי אפשר ללמוד אחד מהשני, ולכן, היה, כן, למה אי אפשר ללמוד אחד מהשני? כאן אומר רבה שבאמת כן אפשר ללמוד אחד מהשני, שוב, לא אחד מהשני, אלא כולם מבור, או מבור וכרם ביחד. ואם כן, מה הצורך למשנה להתחיל להגיד לנו, זה שונה מזה וזה שונה מזה וזה שונה מזה, אין שום סיבה. אז הסיבה היא ככה לפי הגמרא. כזה, אז סליחה, למה היא למערכות, להלכותיהן. הם הזכירו, וזה קצת מוזר, כי אני אגיד את הקושי כאן, אבל אין לי תשובה לפרשים, כשהמשנה אמרה, בואו נחזור על המילים. הרי מבעש שונה משור ושור שונה ממבער, okay? זה לא בדיוק היה סיבה. אבל לא זה בזה שיש בהם ברוח חיים, קרא אש אין ברוח חיים. ולא זה בזה שדקן ללכו להזיק, כרי בו שאין לכל ללכו להזיק. למה הם רשמו כל פרט בפרט שזה שונה בצורה הזאת, וזה שונה בצורה הזאת, או בכלל זה שונה מזה? כדי להגיד שלכל אחד יש הלכות מיוחדות. Okay? יש דינים בזה שהם בשני. Okay? ו... זה לא בדיוק כי אם כן היו צריכים אולי להזכיר את זה במשנה, ובמקום פשוט דיברו על תכונות שם. אבל בכל אופן, זה מה שהרבה אומר. קרן, או לפיה, לפחות הגמרא עונה בשביל רבה, אנחנו לא יודעים מה הרבה באמת עצמו בא, אבל קרן לחלק בין תמל למועד. מה מיוחד בקרן שאין בכל השאר, ושם זה מופיע, אני לא אשתף מסך כבר, אבל זה מופיע בטבלה, ואפשר לעקוב אחרי זה. קרן, יש חילוק בינתם ומועד, אז זה שונה מכל השאר, כי בכל השאר אין דינתם, כבר חייבים נזק שלהם מההתחלה. בקרן, לא. שן ורגל, לפותחם ברשות הרבים. שן ורגל לא חייבים ברשות הרבים, שוב, כל אלה זה דינים שנגיע אליהם בהמשך, אוקיי? אבל מי... עכשיו, למה שן ורגל פטורים ברשות הרבים? כי זה אופייני, כאילו, אם אני הולכת ברחוב בראשית הרבים, אני יודעת שיש בהמות שדורכים, אני יודעת שיש בהמות שאוכלים דורכים, אז אני משאירה את הדברים שלי שם, זה, זה אשמה שלי. אוקיי, okay, מה ש... אם, אם כבר נחזור לעניין של אחריות, מצד אחד אדם אחראי על המעשים, אבל לא, יש אדם אחראי שיותר אחראי בעצם. אז אם, אם מישהו עושה משהו טיפשי ומשאיר את הדברים באמצע הרחוב ובהמה אוכלת, הרי זו בעיה של הבן אדם שהשאיר ולא הבעיה של האדם שביצע את ה... כאילו, שהשאיר את הבהמה שלו. בור, לפתור בו את הכלים. Okay? אם כלי נופל לבור, דף גוב פטור. Okay, יש מחלוקת על זה, ונראה את זה גם בהמשך. ולרבי יהודי דמחייב על נזקי כלים בבור, אז מה שונה בבור? לפתור בו את האדם. Okay? מה זה לפתור בו את האדם? אם אדם נופל בבור ומת, זה אשמת האדם שנפל לבור. אם יש בור ממש עמוק, ואני נופל לתוך הבור ומת, מתה, זה האשמה שלי. אני צריכה להיות זהירה כדי לדעת אם יש בור עמוק שאולי אני אמור. אם זה בור לא כזה עמוק, שזה רק גורם לנזק, אז את אחראי. אבל אם זה מוות, לא חייבים על מוות אדם, אם הבור המיתדה. כי האדם שוב, אמור לבוא עם שכל ולהסתכל ולראות שיש בור ממש עמוק. אדם, מה שונה באדם מבין השאר, לחייבו בארבעה דברים. קונספט כבר למדנו שאדם שונה. אש, לקטור בו את הטמון. מה זה אומר? אם אני מדליקה, אני עושה שריפה, ויש משהו טמון מתחת לקרקע, כן, יכבד משהו, אני לא חייבת לזה. לרבי יהודה, כמו שראינו שגם רבי יהודה חלק על הדין שדיברנו מקודם, גם כאן הוא חולק עם החייב, נזקי תמום באש, אז לעתו יהיה מהי? אז למה היה צריך להזכיר שאש שונה? לעתו יהיה מה הדין, איך הדין של אש שונה? לעתו יהיה לכיכן יראו בסכסכה אבניו. אוקיי, מה זה אומר? בדרך כלל אין סכסוך לגבי אבנים, כאילו הם לא... זה לא, לא נשפעים מאש, אוקיי? או השדה, הקרקע בדרך כלל לא מתקלקלת לגמרי, מה, כאילו, מה שכן שמח כן, אבל אם פשוט חרשתי את השדה, זה לא בדיוק הורס את מה שעשיתי, ואם זה כן גרם, אני עדיין חייבת, אוקיי? Okay? למרות שזה לא משהו צפוי, אז עדיין חייבים, אוקיי? Okay? Um, אני חושבת שכן, להתשובה יש עם לכך, או סכסכה שכ חייב, כן. Okay. אוקיי. Okay. טוב, בזה נסיים להיום, אני אעשה חזרה קצרה על הדעת, בעצם מה שעשינו בהתחלה, השווינו בין למה רבי יושעיה לא אמר כרבי חי, אבל לא הזכיר כל הדברים, עברנו אחד אחד על הדברים, אז דיברנו על מה זה הסיבה למניינה, למה כל אחד אמר נתן המספר, uh, אז דיברנו על מה הן אבות לפי רבי יחיא ורבי יושעיה, אמרנו בסופו של דבר זה רק כדי להגיד שמחייבים לשלם ממיטב, כמהעידית, ואז דיברנו למה כתוב במשנה, לא הרי השור כראה זה ולא הרי זה כראה זה, אז ראינו שתי אופציות, כאילו, מהלך אחד שבעצם כל אחד בא להגיד אי אפשר היה ללמוד אחד מהשני, ורבא חולק, למרות שהם ציטטו את זה בשם רבא, יש מסורת אחרת של רבא, שהוא חולק ובעצם אומר שלא, היינו יכולים ללמוד, ואם כן למה הוזכר כל אחד? כדי להגיד שיש הלכות מיוחדות בכל אחד, ועברנו על ההלכות למרות שזה הלכות שאנחנו נראה בהמשך המסכת, אז אל דאגה אם עברנו על זה ב... רפרוף כזה, אנחנו נאמר אותם יפה לעומק כשנגיע לסוגיות הקשורות. שוב רואים בכל הדפים האלו יש איזשהו רמזים לכל מיני דברים שלנו מה במשך המסכת, אז אולי זה הקדמה טובה למרות ששוב לא נגענו בכל העניינים לעומק, אבל לפחות התחלנו לראות כל מיני עניינים שיופיעו בהמשך המסכת. מאחל לכולם יום טוב ובשורות טובות.